כל היהדות זה להיות בן אדם. כל היהדות כולה זה תהיה בן אדם. כל היהדות כולה זה תאיר פנים לבני אדם. תן להם חיוך, תן להם מילה טובה, תקשיב להם. יש לך כיפה, תאיר פנים לאנשים. יגיד, תראה איזה פנים טובות יש לו, איזה עיניים טובות יש לו. יש לו גם כיפה על הראש. מקדש את השם. אתה גורם לאנשים עם הפנים האלה לקדש את השם. וזכות גדולה היא להאיר פנים לכל אדם ואדם. שהמאיר פנים הופכות להיות פניו כמלאך. הוא מאיר לקדוש ברוך הוא. אומר החתם סופר, איך שאדם ינהג, כך יהיו נראות פניו. איך שאתה תתנהג, ככה הפנים שלך יהיו. לפעמים אתה מסתכל על בן אדם, תראו אותו עם כיפה על הראש. אתה יודע, זה לא כיפה רק בשביל שהוא תורה, זה כיפה בקבוע שלו, זה כיפה על הראש. והוא כל הזמן מחייך. כל הזמן נותן לך חיוך. איך שלאיפה שלא תהיה, הוא מחייך לך. ותמיד אומר לך, אתה צריך איזה עזרה, צריך משהו, אני אוהב אותך, אתה זה, תהיה כיפה. נעים לשבת לידו? כיף להיות ליד אחד כזה, לא משנה, עכשיו כיפה, בלי כיפה. ומה הרושם שלך על אחד כזה, שמה הוא? וואלה, הנה אנשים עם כיפה, אנשים טובים, נכון? אנשים טובים. אבל תלך עכשיו, תשב לידם עם כיפה, וכל הזמן הוא מברוס. ככה, כל הזמן הפרצוף שלו ככה. מוג'מוני. יוצא החוצה, מחייך לשכנים. בא, נכנס הביתה לילדים, פינג, עם סטאף. כל פעם היא עושה פרצוף לילדים של אני כועסת. כל הזמן היא אומרת לילדים, תראו את השכנים, תראו את הבן של, תראו את הבן של, תראו איך הבן של, תראו איך הבן של, תראו את האחיין של, תראו את האחיין, תראו את הבן, תראו את הבן דוד. אף פעם לא מבסוטה מהילדים שלה. תדעו לכם, הילדים האלה יצאו ילדים מסכנים ומתוסכלים. הילדים הילדים הכי מסכנים שיש בכדור. אין יותר מסכן מילד שמשווים אותו לילד אחר. למה? אתה נותן לו להרגיש פחות. אתה נותן לו להרגיש לא טוב, לא מספיק. אתה נותן לו להרגיש כל מה שאני לא אעשה, תמיד יהיו יותר טובים ממני. איזה ילד גודל מסכן, ומי שסובל בסוף זה האמא מהמסכן הזה. שהוא לא שוכח לה את המשפט הזה. תראו את הבנים של, תראו איך הם, למה אתם לא כאלה? למה אתם לא? למה הם כן? לא זכיתי. לא זכיתי. תראה את השכן שלנו. לא קיבל גרם ממה שקיבלת מאמא שלך. והכל הוא איך הוא זה, ואתה, מה? הרגע את הילד. למה? נתנה לו פנים של רעות. אבא נורמלי? תמיד נותן לבן שלו הרגשה שאתה מספר אחד. שילדים כמוני אין בכל העולם. אין. אין כמוכם בעולם. הילד הכי רחמן זה אתה. הילד הכי נאמן זה אתה. הילדה הכי יפה זו את. הילדה הכי טובה זו את. הילדה הכי מושמעת זו את. הילדה הכי מחונכת זו את. הכי צדיקה זו את. הכי צנועה זו את. הכי צנוע זו אתה. הכי צדיק זו אתה. מה קורה? הוא מבין שהוא כזה. תאירו פנים. להורים. לילדים. לאנשים בחוץ. כל התורה, כל התורה, משפחה יקרה, כל התורה זה להיות בן אדם. כל התורה זה תהיה בן אדם. תמיד תעשה פרצוף מחייך. יהיה לך שפע. תחייך, שפע. תחייך, תקבל דברים טובים. תחייך, תשמר. חייך, תחסוך דבר, תחסוך, תחייך. אבל לכל היום ככה, כל היום הוא ככה, אתה שאתה לא רואה אותו, עצוב. אתה רואה גבר יפה, בחור יפה, מה זה בחור מרשים? אי אפשר להתאהב בו, אהבה מבט ראשון, אבל גט במבט שני. עובר, עושה את הפרצוף שלו ככה, מה, יש לו פנים כאלה? אתה מסתכל על הפנים שלו, אתה רואה רוטוויילר. אתה רואה את הפנים שלו, אין בו טיפה, אין בו, לא מבסוט אף פעם.
כל הזמן אתה רואה אותו, אתה ככה, מה נשמע? פתאום אתה רואה את היפה הזה, עם פנים חוערות. מה, איך אתה אומר? יודע, עוד יום, עוד יום. מה הוא מראה לך על הפנים שלו, שמה הוא? הבפנים שלו רקוב, נכון? אז מה אתה אומר לעצמך? וואלה, לא שווה להיות דתי. למה? להיות דתי רקוב, מי צריך דת? אין לי, אתה? אומר למה אתה מסופר? כי הבתוך שלו, הנפש שלו מכוערת. כי המעשים שלו מכוערים. ומי שמאיר פנים, מאיר לו הקדוש ברוך הוא פניו. אתה רואה פתאום בן אדם הולך עם הילה, זוהר, למה? הארת פנים. הארת פנים לבני אדם. זה כל התורה. זה כל התורה. תאיר פנים. תאיר פנים לאנשים. תן להם פנים יפות. תן להם חיוך, תן להם מילה טובה. תן להם איזה מילה, תן לו מילה. אומרת הגמרא, גדול המלבין שיניו ממשקהו חלב. אתה יודע, גבר בא הביתה? לא משנה מה יש לו הביתה, אשתו מחייכת, חיוך. חיוך מחייכת, חייכת לו. מה, כפרה, חכיתי שתבוא, חיים שלי, בא לך משהו, זה, כפרה עליך, איך אני... אתה בא, פתאום נהיה לי חגיגה. גבר כזה, חכה לבוא הביתה. אבל שהוא בא הביתה ואשתו ככה... עכשיו לא שהיא שנה, נוחרת. ככה, אבל מה עשיתי לך? עשית לי מספיק בחיים. אבל עכשיו אני בסדר. עכשיו אתה בסדר, אבל שכחת מה היית. אבל הייתי! אני לא שוכחת לך. אומר החתם סופר, פניה יפות, אך פנימיותה מכוערת. הפנימיות שלה מכוערת. יש את הפנימיות מכוערת. וכשפנימיותה מכוערת, אין אדם יכול להביט על פניה. אי אפשר להביט. אי אפשר להסתכל עליה. נכנס הביתה כל הזמן אשתו מברוסית, כל הזמן עצובה. כל הזמן, אף פעם לא מחייכת. נכנס הביתה, איך שבא לה, מה נשמע? מה קרה? זה למה את ככה? כלום. אבל מה זה? לא משנה, לילה טוב. מה זה, מסכן? אחד כזה, זה שהוא חי צריך לקרוא עליו קדיש. התגדל והתקדש, שמר הבא. כן, צריך להדליק נר לעילוי נשמתו. מסכן. למה? איפה? איזה סיטואציה הוא לא תופס אותה? כל הזמן היא לא מבסוטית. כל הזמן לא מחייכת. עד שבאה השכנה. איך שבאה השכנה, אוי, מה קורה? איזה כיף, שאו, למה לא באת מזה? איזה מטורקה, מה קצה? פתאום את בעלה, מה כפרה? מה קורה? מה קרה? השכנה הזה. כל פעם שאתה מסתכל עליה, הפרצוף שלה, אצלנו אומרים חילט, ככה, איזה, אין חיוך. עכשיו יכולה להיות האישה הכי יפה בעולם! מה זה מספר? מה זה זה? בכל העולם אין יצירה כמוה. אבל שהפרצוף שלה, כן, מי צריך אותך? מי צריך? אני בא הביתה, אני רואה פרצוף של קרמיקה שבורה. מי צריך אותך? עכשיו אחמד הייתי באותו חיוך, היה לו שתי שיניים חמודות, חייך לי אחמד! אני... הלו, אחמד, תחזור! ישו, וואלה, לא, בא לי חיוך! איזה... אי אפשר! חיוך, חייך! ואומרת הגמרא, אמר רבי צדוק, שכל היודע סבל בני אדם, ידע הקדוש ברוך הוא סבלו שלו. אם אתה יודע לסבול בני אדם, את הסבל שלך אני אקח עליי. אתה מחר אמור לסבול סבל. אתה אמור לעבור ייסורים קשים מאוד. אבל אתה שומע את הייסורים של העם. אתה שומע את הייסורים של הבנים שלי. אתה שומע את הסבל של הבנות שלי. אתה שומע את הסבל של אותם מסכנים שאין להם, חסר להם, פגעו בהם, רמסו אותם, דרכו עליהם, אתה נותן להם אוזן קשבת, אתה נותן להם פנים מהירות. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מנע את הסבל מהעם שלי? אין לך סבלנות איתם? תדע לך שגם איתך יהיה לי סבלנות. גם את הסבל שלך אני לוקח על עצמי. לפעמים צריך רק להראות פנים יפות עם כיפה. יש לך כיפה על הראש ואתה עושה איזה חסד, אתה עוזר לאנשים, אומרים, איזה...
איזה יפה הכיפה עליו. איזה יפה איש כזה. חולצה לבנה, פשוטה, כזה, לא יודע, אולי קצת דורי, כזה, נכנס כזה. הוא בא אומר לך, צדיק, אתה צריך עזרה? אני אעזור לך? להביא לך את זה? שלא תקום? להביא... פתאום אתה מתאהב בו, הוא כלום. אבל הרעת פנים שלו זה הכל. התאיר פנים. המאיר פנים הקדוש ברוך הוא מאיר פניו. גם אם אתה עובר חושך, תאיר פנים. למה? כדי שאני אעיר לך את הבפנים שלך. אבל אתה אל תחשיך לאנשים. אל תחשיך. עשה פנים יפות. יש לך כיפה? ההפך. יש לך כיסוי על הראש, תאירי פנים. תמיד, תמיד, תעשי קידוש השם. איפה לא היית? ראית חיילים, חיילות, ראית זקן צריך עזרה. תעביר. יש מצוות שעושים כדי שאחרים יראו. כמו זקן עובר מעבר חצייה, תעצור את האוטו, שים וינקרים, צא, תעביר אותו כביש. כל מי שעמד שם וראה אותך עושה את זה, יגיד, אשרי האדם הזה שכיפה על ראשו. לא צריך לדבר דברי תורה. זה הארת פנים. אומרת הגמרא, לא ידע אברהם ששלושה מלאכים הם. חשב שלושה ערבים, מה עשה להם? אר להם פנים. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, אברהם או אבי. זה האהוב שלי, מאיר פנים לכולם. זה יהיה אב של כל האומה היהודית. אחד שאפילו רואה גוי, מאיר לו פנים. תאירו פנים.